אחד הרגעים שהיו הכי מרגשים בשבילי, שקיבלתי קבוצה של מכתבים קטנים מאיזה כמה ילדים מכיתה א' או ב' שכתבו תודה לחייל ששמר עלינו, מקווים שתרגיש טוב. במה אנחנו מאמינים, במה אנחנו יודעים מהעבר כדי לשפר את הטעויות שלנו. אז יהיה לי מוזכרת כזאת שכאילו אני חלק מהמשרד. תלמידים אוהבים את השיעורים, המורות אוהבות את השיעורים. איך שהן מעבירות את החשיבות של הזהות היהודית, זה עובר לילדים וזה עושה את העבודה.